בואו נעשה עכשיו את הימים של קולנוע, בבקשה. אחד הבעיות שהיו לי במופע הזה, איזה שירים אני בוחר בכלל? לפני שהקולנוע הפך להיות אומנות, הלכנו אליו לחלום, לחלום. אני שמחה שהשיר הזה פה, כן, קצת אחרי זה. אהבנו ללכת כל יום ולראות, שפתיים ורגליים, ברילדים ורינטינטים. כשניגשים לעבוד על ערב כזה, קודם כל אתה צריך לבחור את השירים הנכונים, בגלל שלאהוד מנור יש כ-1,000 שירים. התחלנו בעצם לשבת, שוקי ואני, על לבחור את השירים, לחלק בין השחקנים. יכולת לגור, יכולת לשים את היד ולנחוש לה. כל שיר היה לנו את המפתח כדי לפרש אותו, וחלק מהשירים המפתח הגיע דווקא לאחר מכן, תוך כדי העבודה עם הזמרים. דבר היום, לא נעים. בשם בסרט של פלי צריכה להיות עבודת שיתוף פעולה מאוד מאוד טובה בין הבמאי למנהל המוזיקלי. אני חושב ששוקי הוא אחד הבמאים היותר פתוחים ומקשיבים שעבדתי איתם. בגלל מספורי זה תהיה לי גור עצמו בבני דם בבא בבא מתחשב מה שעבר מה שעבר השחקנים בבית צבי עובדים לפחות על 3 הפקות במקביל. זה מעייף, אני יודע, אבל כשמגיעים לתנו לשמש יז, זה לא יכול לצנוח ככה באנרגיה הפוליטית. סדר היום שהם צפוף להחריד, אני לא חושב שהייתה לי חזרה אחת שכולם הגיעו אליה. אתם 3 שנים כבר ביחד, כל הקבוצה הזאת? זה כל שליש בשנה, זה כמו שנה. אז אני 9 שנים כבר כאן. לא, זה אינטנסיביות שאי אפשר לשאת אותה, אני לא יכול לדמיין את הדבר הזה. Bring the action. שנה הבאת כבר חייבים לעבור לגור פה. נשארים פה עד 10:30, 11 בלילה. כמו שמיכה לוינסון אמר לנו בתחילת שנה א', אז עוד 3 שנים תשנו. כל פה מלחמה וכל פה תחרות. זה עצם הישרדות. מרפקים, ואיך להתמודד איתם, ואיך להתמודד עם שמועות, ואיך להתמודד עם אנשים שאתה לא כל כך מסתדר איתם. אתה רוצה להיות הכי טוב, אתה רוצה שיאהבו אותך ושיפרגנו לך. אתה רב עם ההוא, אז הולך לשני, והשני מלכלך עליו, ואז אתה הולך לשני ורב איתו. ויש פה אינטריגות, ויש קצת קינה, ויש קצת ציפורניים. אתה לא יכול לברוח. כל אחד חשוב לו מאוד להתבלט, יש כאלה אמביציוזים יותר. אם יש להם את התפקיד הראשי, הם רוצים את הבגד הכי בולט, הכי צבעוני והכי חזק. גם בזה אני רואה משהו יפה, כי תחרותיות זה תכונה שהיא חשובה. לשאוף קדימה, לשאוף להצלחה. כשאנשים רבים בפיצוץ נוראי, אז גם הם צריכים עכשיו פתאום לעבוד על סצנה ביחד. זה גם שיעור לחיים, האמת. שאתה מקצועי, אתה צריך לעלות לבמה עכשיו, אתה צריך לעבוד על סצנה, ולא משנה מה יהיה לך עם הבן אדם, צריך לעשות את העבודה. Bring the action. אני ניגשת לחומר קודם כל דרך קריאה. אני מנסה להבין מה הנושא, איך תראה הסצנה, ואז אני יושבת גם עם הבמאי. חלק מהרעיונות באים אחר כך כשאני פוגשת את השחקנים. חלק מהבגדים אנחנו תופרים, חלק מהבגדים אנחנו קונים, ואז השחקנים באים למדידה. הרבה פעמים אני מבקשת מהם אפילו קצת לרקוד לי פה במצפרה, שנראה איך הבגד זז, ושאם אפשר להשתמש בחצאית ברגע של שיר כמו ארץ טרופית יפה. יש הרבה שירים וכמעט בכל שיר מחליפים קדים. אני חושב ואני כותב בעברית ריקודים ואוהב להודה בעברית זה אומר הרבה מאוד מאוד תלבושות שהקהל ירגיש כל הזמן קורה משהו. אני חולם אותי ספרדית
קשה מאוד להחליף את התלבושות בהצגה הזאת, יש הרבה מאוד תלבושות וזמן מאוד קצר. אנחנו משתמשים הרבה מאוד בסקוטשים, בגדים על בגדים לפעמים, ולכן הרבה פעמים מישהו רק צריך לפשוט איזה מעיל ומתחת לזה מתגלה משהו בצבע אחר. חולם בספרדית, יש לנו גבר ושתי נשים שרוקדים, ובאיזשהו שלב הבנות צריכות להתפשט ולהלביש את הגבר. הוא יהיה האישה והם יהיו הגברים. וזה דבר שבתלבושות קשה מאוד לפתור, וזה צריך להיות על הבמה. אני חושבת, אני כותבת אך בלילה בלילה אני חולם עוד בספרדי, אך בלילה בלילה אני חולם.